הוא נולד וגדל בקריית ביאליק, ובנם של סלע והוגו, זכרם לברכה. בגיל 28 הגיעה הפריצה הגדולה עם סינגל בכורה כסוליסט, שיר שכתב והלחין לו שלמה ארצי. האלבום הראשון אכל הצלחה הגדולה, ומאז הקליט עוד 10 אלבומים. ומזה למעלה מ-40 שנה הוא יוצר, מנגן ושר. הוא התחתן והתגרש 5 פעמים, ויש לו 5 ילדים, כשהקטן רק בן 16. ערב טוב לאריק סיני! ערב טוב. זה כל כך... זה כל כך מתלבש עליך, כל הטקסט הזה. יש דברים מיותרים שם. תשמע, כלום לא מיותר, בסוף הכל מדויק. 40 שנה אתה בתעשיית המוזיקה, זה מטורף. זה כל כך הרבה זמן. אם הייתי צריכה לזקק רגע אחד שהוא בלתי נשכח מבחינתך, יש דבר כזה? רגע של שמחה או רגע של אכזבה? לא, רגע שהוא חזק. כל הכיוונים, אתה תחליט. לא יודע, יש הרבה רגעים, אני חושב שאחד מהרגעים החזקים היה כשפעם ראשונה ראיתי את סבתא מלא מפה לפה. פוצץ, בקיצר. פוצץ, וואו. זה היה הרגע כזה? לא, יש חורים כאלה בבילון, ברור. ואני רואה שומע רחשים, ורואה קהל מחכה, והאמת, אני לא מתרגש בדרך כלל על הבמה, אבל שם הרגשתי שאני מחסיר פעימה. וואי. וזה, כן, זה הרגע שחרות לי. מדהים. אמנת בתחילת הדרך שככה 40 שנה אתה עדיין תיצור ותופיע, ותעשה את זה, אם אתה מסתכל ככה ברספקטיבה אחורה, אתה גאה בדרך הזאת? באופן עקרוני כן, אבל אתה יודע, יש גם כשאתה מסתכל אחורה על... כל דבר שאתה עושה, יש חרטות שאי אפשר לתקן גם. אז באופן כללי, כן, אני 40 שנה לא חושב על רייטינג, אני חושב על שיר שנוגע, עושה לי את זה או לא. אז לפעמים אתה גם טועה בבחירת השירים. אבל יש עדיין את הפחד הזה, יאהבו את השיר, לא, לא יאהבו. לא, זה נעלם עם לא, הזמן? זה נעלם, אני מאוד רוצה שיאהבו. כן, ברור, אבל זה לא מחזיר אותך. אבל ההחלטה היא קטנה כן. יותר, אם לא אוהבים. ולפני עלייה לבמה, יש עוד את הפרפרים האלה? יש פרפרים פחות תוקפניים. יותר נעימים? יותר נעימים. אין. יש פחד ממה יגידו? לא. פעם היה לי פחד, לא פחד, אבל אכזבה נוראית מביקורות לא טובות. אבל גם זה חלף. בטח שמת הלב שהמבקרים, איפה הם? הם מאוד מתחלפים ואתה עוד פה. כן, זה אמר כן. יאיר לפיד. אני לא ניקח את זה, משפט, לפני הרבה לא. שנים. הוא אמר, זה מבקר פעם, העביר עליו איזה תוכנית. גם לי. כן? כן. גדול, כן. איזה מבקר העביר עליו תוכנית, והוא אמר, אתם מבקרים, באים, אני עדיין פה. אני אתן לך דוגמה לביקורת. עשיתי אלבום, וכשאני אני משקיע את נשמתי באלבום, וכולם חושבים, אבל אני מדבר על עצמי, ואז האלבום יוצא לו כמו צייר ששחרר את הציור שלו, שחשוב לו. והביקורת הראשונה שאני קורא היא, אריק סיני עייף מעייפות, תשתה קפה לפני שאתה מקליט את האלבום הבא. לא נעים. תראה, היום הייתי אומר, אוי, יש לך חוש מאוד דפוק, אבל אז... נפגעתי וחיכיתי לו בפינה, אני לא אגיד את השם. נו, מה זה אומר? מה זה חיכית לו? יש הופעה בצבתא, אז צבתא היה הזאפו של היום. כן. צבתא מלא, ואומרים לי שהעיתונאי בקהל, העיתונאי, אז היו עושים עוד הפסקות, כדי כי זה היה הסכם עם המזנון, וירדתי מהבמה, לא התייעצתי מהמנהלים, ואמרתי, אני אעשה איזה משהו, מה אני אעשה? נגמר, חוזרים לבמה, אני עם כוס קפה, בלי שמות, ואני אומר, אוי, חזרנו, רגע, שנייה, עכשיו אני ערני, ואני יכול להמשיך את החלק האידיוטי. אבל ככה הרגשתי, ראיתי שהוא מתקפל. כן? בטח. אני בעד ביקורות, אבל כשזה מתחיל להתפזר ולהיות... סתם מרושע. כן, מיותר. נכון. היום זה כבר משהו אחר. היום זה באמת משהו אחר. בוא נדבר אוגוסט האחרון.
אתה עשית שיתוף פעולה עם אמנים צעירים, שיר חדש, איך בעצם נוצר בכלל החיבור הזה? על איזה שיר? אנחנו מדברים, אהבה לא תמות. אוי אוי אוי. יופי, אני מרוכת. מאור ויזל הוא גיטריסט שעבד איתי, אנחנו כבר לא עובדים כרגע, איזושהי סיבה טכנית, ו... בסוף הופעה הוא הראה לי טקסט כזה. קראתי את הטקסט ואמרתי, יו, איזה בהירות, איזה קיץ, איזה כיף. אז אם אנחנו, אם אני אקליט את זה, אם אכתוב לזה לחן עם עוד מישהו או מישהי, אם מוכן, מבחינת טקסט זה עובר לך, אמרתי לו, כן. ואז הוא עם ענת חיטמן, נפלאה, כתבו לחן, שמח ונעים, הקלטנו, וכפי שאמרתי קודם, אם זה היה קורה לפני כמה שנים, הייתי נעלם, אפילו השמעה אחת. באמת? זה בסדר, אבל אין, תשמעי, מי שחושב שצריך להילחם בדור הזה שאוהב דברים אחרים, אני בעצם כבר סבא רבא, שמגיע, אני לא מעניין אותם. אני לא אומר את זה בעצם, זה המצב. זה לא מעציב? התעצבתי כל כך הרבה ב-40 שנה האחרונות, שלמדתי לעבור הלאה, לשיר הבא. אומרים שאסור להתאבל הרבה זמן, כי זה מקצוע שאין זמן. קדימה, אם אתה רוצה. יש כאלה שמתייאשים בדרך. תראי לי הרבה אומנים שמתעקשים על דרכם 40 שנה, לא. ויש, גם לי היו נפילות שכתבתי פה ושם, אני פורש, אני כאן. נכון. אבל זה היד הייתה מהירה על ההדק של האנטר. זה לא פוגע, פעם זה פגע בי יותר, עכשיו אני אומר, אני גם לא בא ואומר, אני עושה סוויץ' עכשיו למוח הצעיר, לא? לא, אתה יכול להיות רק אתה. טוב, בוא נדבר על אייל גולן, שחשף את שיתוף הפעולה ביניכם, וככה שיר חדש, ומה אתה כן יכול לספר, מה... אייל גולן, אני מאוד אוהב את אייל, לפני הכל. אני חושב שהוא זמר מצוין. אני לא, אף פעם לא התייחסתי למה... ברגע שזיקו אותו בשבילי, הוא מזוכה. אגב, אביו נפטר לפני כמה ימים. והרמתי לו טלפון, לא זוכר באיזה עניין, אמרתי לו, בוא נפגש לקוס קפה. וואו, וואי, איזה יופי, אהבתי אותך כבר, כשהייתי צעיר, אהבתי את השירים שלך, אמרתי לו, כיף, בוא נפגש. תבוא לאולפן של אבי אוחיון. אמרתי, זה נפגש? בסדר. והגעתי לאולפן של אבי אוחיון, אייל היה שם, והמנהל שלו, והנהג שלו, אתה כולה רצית כוס קפה רגע. ונתן דרור המפיק, אמרתי איזה קפה, ועל השולחן מלא ממתקים. ברור, זה אבי אבל, זה אבי, זה אבי. אבי הזה זה אוצר. ואני אומר לעצמי, אני נבוך, אני לא מכיר בעצם אף אחד מהם. אני סרטן נבוך. ואני טועה מהממתקים, ואני מרימים כוסית ואני לא שותה. אבל שתיתי קצת כי מרימים. ואז אייל פונה לאבי ואומר לו, תשמיע את השיר שכתבת לנו. וואה. זאת אומרת, הוא התקשר אליו יומיים או שלושה לפני, ואמר לו, אריק בן, תכתוב לנו דואט. מדהים. העבודה המהירה הזאת. עכשיו, אני צריך בעצם לשמוע עכשיו שיר יחד עם אייל, להגיד אם אתה אוהב אותו או לא. כן, זה כבר איזשהו מוקש, כי כן. אם אתה לא אוהב... מה אתה עושה? נו, ואהבת? למזלי. שיר מקסים, ואייל ואני הנהלנו בראש. עכשיו, אנחנו רגילים בצד המערבי במרכאות, לוקחים את השיר, למדים אותו בבית, חיים איתו. איזה? אוקיי, אז עכשיו מקליטים. אני אומר, סליחה, אנחנו לא מכירים את השיר. אתם תלמדו תוך כדי. תורף, אה? והקלט, וזה, כל זה עושים, על מנת לראות אם בכלל זה... יושב, לא יושב. כן. כן, לא בזמן עכשיו.
וההתרגשות הייתה רבה באולפן. מתי זה צפוי לצאת? לקראת פסח. מקסים. וואי, עוד אותו. כן. השילוב הזה של, אני לא קורא את זה מזרח ומערב, של שני זמרים, ותיקים, אני יותר ותיק, אבל זה לא משנה. משהו שם, מלחמה ושלום, שם השיר. וואו, יפה. קצת לפני הקורונה אתה פרסמת פוסט שכתבת, אין לך ברירה, אלא להכריז על פשיטת רגל, מה גרם לך? עוד רגע חולשה של, אמרתי, דיברנו קודם על האנטר הזה מהיר, שאתה רוצה לשתף את כל העולם בצרות שלך, וזה לא מעניין. זה אותו עניין, טק, ואז... למה, זה הגיע לה להרבה אנשים, ורצו לעזור לך, ו... כן, אבל לא, שם לא היית, אין לי, אני לא כזה, אני לא היית מתי... אתה כאילו רוצה לשתף את העצב שלך, את הכאב אחרי כל כך הרבה שנים. זה יצר מצב שכל היום הייתי צריך חייב לנעול את הטלפון. מכל הרשתות, מכל הזה, העברתי את כולם לאשת יחסי הציבור, לויקי. וזה היה כבר לא נעים. אבל תשמע, אנשים יצאו בתקשורת בהצהרות מאוד קונקרטיות שהם הולכים לעזור לך, ודיבורים כמו חול ואין מה לאכול? לא. לא, זה לא אנשים עזרו בסוף. בסוף המוסדות שהייתי חייב להם, כמו ביטוח לאומי, עשיתי עם כולם הסדרים, אז כן עזר אולי, אני לא, כנראה. בטוח. ועשו איתי הסדרים נפלאים, ואני אומר, אני טוען שגם במוסדות הקשוחים, שאנחנו כל החיים חושבים זהו, יגרמו אותי. הם הדרקון המפלצת, אפשר להגיע גם בלי לקטר באינטרנט. אבל הכל מה... לא בטוחה, אבל יכול להיות. לא נדע, נכון. תברי, כי אנחנו נצא רגע להפסקת פרסומות קצרה, וכבר אנחנו חוזרים ונמשיך את השיחה, תישארו איתנו. תודה שחזרתם אלינו, נמצא איתי אריק סיני היום, ואני רוצה לחזור איתך אריק לזמן שגדלת בקריית מוצקין, הבית שלכם ניצולי שואה, יש לך כאילו זיכרון ילדות מהתקופה? הוריי ניצולי שואה, אני הייתי הבן הראשון, כן, נולדתי שנה אחרי שהם הגיעו לארץ, הם הגיעו ב-48, ונולדתי עם אח תאום שמת בלידה, לניצולי שואה מפולניה, כשאחד מת, השני אוכל אותה בגדול, כי זה... לחץ. עוד צרה נפלה עליהם, פתאום אחד מת, מה עם השני, אולי... לגדול בשמירה מתמדת, מלאת אהבה, אבל אני זוכר, זה מעיק לי לפעמים עד היום. אבל הורים מדהימים, מלאי אהבה, מלאי רצון להשתקם כאן, לא היו קלים, הסממנים של השואה אחזו בהם, תראי, אתה יוצא למרפסת של בית ההורים, אתה רואה סק, סליחה, עם לחמים, כנער, אתה שואל, מה? אני עושה מזה קרוטונים למרק. זה לא היה קרוטונים למרק. זה היה שלא יהיה חסר. שאם יצטרכו לברוח, יש שק שלכם. כל מיני דברים. יש עוד, אבל... זה חלחל גם אליך? זה חלחל, אבל ניקיתי את זה עם השנים. זה חלחל ועודך. זה מה שיש לך. הם דיברו איתך על מה שהם חוו שם? אמא פחות. אמא, אתה ראית בבית... כשמגיע יום השואה, למשל, אמא מתכנסת לה בחדר, סוגרת עצמה, ואבא יושב מרותק לטלוויזיה, ואמרתי לו פעם, למה אתה רוצה לראות עוד ועוד את מה שעברת? אני אפילו לא ענה. ואמא בוכה ל-13 האחים שלה שמתו ולהורים שלה. זהו, אז אתה גדל בתוך משהו שאתה לא יכול להתעלם. אז אבא היה מדבר איתי ומספר לי המון. אני גם שאהבתי ממנו, כי זה עניין אותי. בטח. סיפורים מזוויים שכולם מכירים. ברור. וזה מדהים אותי לחשוב, כי בעצם בצבא אתה גויסת בהתחלה לקרבי. כאילו אני חושבת על ההורים שגם הבן הזה עוד מגויס... לא התערבו. לא התערבו, זה מדהים. זה היה קשה, אבל לא התערבו. היית בסיירת אגוז, בוא שנייה נסדר את זה, זה לא עכשיו הלכת... לא, הייתי לוחם. אמא אפילו הייתה גאה בזה קצת. כן, מדהים. אז איך פתאום עברת ללהקה צבאית?
תראי, רציתי להקה צבאית, אבל פרופיל היה גבוה. ואני לא יודע איך זה היום, אבל אז פרופיל גבוה, אין סיכוי שתעבור ללהקה צבאית, גם אם תעבור את המבחנים של ללהקה שעברתי. אז עשיתי שלב א' בגולני, שלב ב' בגולני, ואחרי זה אגוז, ואז אמרתי לעצמי, נו, ביקשתי ללכת לבחינות, ולא נתנו לי, אז ברחתי, כמו אידיוט, ישבתי בבית סוהר, צבאי, וחזרתי, וזה לא עזר, ישבתי שוב. ועל מה אתה רוצה? אני לא רוצה כלום, אני רוצה את הזכות שלי כחייל ללכת לבחינות ללהקה צבאית. אבל היית, אני רוצה שוב. ואז הלכתי ושוב עברתי. אז התנאי היה של אגוז, שישלחו לנו חובה, הייתי כבר חובש קברי, שזה לא חובש מרפאה, זה חובש... בטח, משהו אחר לגמרי. כן. התנאי הוא שישלחו לנו חובש קרבי, בכיר כמוך, במקומך. וזה כך נעשה, ואז עברתי אחרי שנה וחצי ללהקת גולני. וזה יחזב את אמא שלך שעברת ללהקת צבאית? לא. לא? לא. ידעתי שאתה כל החיים שלך רוצה להיות בעצם זמר. לא, לא. הבינה את זה. הבינה. מה אתה זוכר מהסינגל הראשון שלך? שיר פרידה. שלמה ארצי היה בלהקת חיל הים כשאני הייתי בלהקת גולני. היינו נפגשים המון בבית החייל, שם היה, באים לכל צהריים, נפגש בין הלהקות. ואומרת, הכרנו, היי, היי, כאלה. והוא בשנת 70 כבר הקליט את אהבתיה והצליח. זה היה 76, פגשתי אותו בבן גוריון, אמרתי לו, אולי תכתוב לי שיר. אתה רוצה להתחיל עכשיו בגיל 28? יש לו כזה... אמרתי, כן, מה... אני אכתוב לך. כתבת שיר פרידה. לא היה אף אחד, אני הייתי צריך להפיק את זה לבד. כן, ברור. מכסף שאין. הקלטנו, זה הצליח. ופתח לי איזה דרך מסוים. בעצם הקלטת איתו את שלושת השירים הראשונים. שיר פרידה, לא יכולתי להגיד שהוא כתב אחרי זה ושכח אותי אמרת. שלושת השירים האלה שלמה כתב לי בתחילת הדרך. מדהים. כן. אבל תשמע, לא הכל תמיד היה נוצץ בקריירה שלך, יש לו להגיד שהכל היה, היו הרבה רגעים קשים, ממש. היו כמה שנים גם שעזבת לארצות הברית, כן. ואם אתה מסתכל עכשיו אחורה, יש משהו שאתה אומר, הייתי צריך לעשות אחרת? כן, בטח. אני מסתכל אחורה בזעם. כן? כן, ואני אומר את זה גם ליפעת, שהיא היום המנהלת שלי. כן. אתה עושה אלבום... שבעצם הייתה אשתך. הייתה אשתי ארבע פעמים. פעמיים התגרשנו והתחתנו. כן. אז היום היא המנהלת שלך, טוב, זה סיפור, כן? זה סיפור מדליק. אז אני זוכר שאמרתי, את לא יכולה להרים ידיים, אם את רוצה להרים ידיים, את מרימה ידיים ולהתראות. אין זמן לאבל בין שיר לשיר. השיר לא מצליח, השיר הבא, והשיר הבא. השיר הבא, לפעמים זה קל יותר, לפעמים פחות. אבל צריך בסוף להתפרנס, יש שכר דירה, יש אור... אז כאן אני חוזר לנושא שדיברת עליו, הקשיים התחילו כשפחות ישמעו, פחות... אבל אתה... עמדתי, אני חושב, לפעמים כמו דון קישוט מול זה, ולפעמים... עם כל מיני יציאות לשתף את הכאב. אז מה אתה חושב שהיית יכול לעשות אחרת? פחות להתאבל. פחות להיות אגרסיבי בתגובות שלי, שאתה הולך בשדה מסוים בענף הזה, להתמיד על הקו ולא לנסות כל רגע לרענן, ללכת שמאלה או ימינה. תישאר על הקו כי הרגלת איזו קהל מסוים להקשיב לזה. אם אתה רוצה לרענן, טיפה שמאלה, טיפה ימינה, אבל לא... גם כאלה עשיתי, לא מחוסר מחשבה, אלא מרצון להתרנן ולעשות עוד דברים. להתפתח. בתוך, כן. אבל את יודעת... לא איך תמיד ש... זה מצליח. לא. הקהל, איך, אני מצטט את שלמה, אומר, הקהל הוא כמו עדר, שלמה ארץ. במובן הטוב של המילה. יש לו ירק טעים כאן.
תשאיר לו את הערך שלו, מה אתה עכשיו מטבל את זה, או מוסיף לזה חסה, או מוסיף לזה, הם לא אוהבים את זה. תן להם את זה, ולאט לאט, תטבלן את זה. בשביל הרענן, בשבילך. תשמע, יש לך כמה שירים שהם ממש נכסי צפון במוזיקה הישראלית, אתה מרגיש היום, נגיד, שמעריכים עוד איזה, את השירים, אותך כאמן שנמצא פה הרבה שנים? אני חושב שמעריכים אותי כאמן, אני חושב שהם פחות זוכרים או מעריכים את השירים. כן? בגדול. Mm. יש כאלה שכן. אני, זאפה כל הזמן פוצץ. אז יש כאלה שכן. זה הרבה שכן. לא. אני מתכוון, מה בעצם אתה יכול לטעון שלא משמיעים את דרך הקורקר? זה שיר שהוקלט ב-1980. ברור. אבל מה שמאכזב הוא כשאתה מוציא שיר חדש והם פחות אוהבים, אז הם משמיעים את שובי לפרדס כדי שאולי אני... אנחנו לא שאנחנו לא משמיעים אותך, אנחנו פשוט לא אוהבים מה שאתה עושה עכשיו. זה גם איזושהי התערבות, אבל יאללה, אני לא מקטר, אני אופטימי לחלוטין. התחתנת, התגרשת 5 פעמים. זה עושה אותך רומנטיקן כמו לא? לא. לא. רק פעמיים. כן, מספיק. מה זה פעמיים? פעם אחת התגרשתי, ואז התחתנתי. נכון, נכון. לא הייתי, השתגעתי. אבל אני תוהה אם זה מה שעושה אותך רומנטיקן כמו בשירים שלך, או דווקא ההפך. אולי אני צריכה להכניס רגע את יפעת שיתענה לנו על השאלה הזאת. תוצאה יפעת. לא, הנה ברכה. תראה, יש לך 5 ילדים? יש לי 5 ילדים מ4 נישואים. מדהים, שהגדול 49, הקטן 16 וחצי. כן. איזה אבא אתה? הקטן 16 וחצי זה הבן של יפעת. של יפעת, כן. הגדול גיא. קיצור. איזה אבא אתה? איזה אבא? איך אתה מגדיר את האבא? אני אבא אחר. אני אבא אוהב את ילדיי אהבת נפש, אבל... נראה לי את החבר שלהם יותר. זה פלש קצת לחברות אתמול, אבל סיפרתי לך שהבן שלי, בן בן, התארס, והוא חבדניק. חזר בתשובה, כן, חבדניק. אני מעריך ואוהב אותו, והוא איש צנוע, ענב ומקסים. והרגשתי שישבתי שאני לא כזה אבא רע. אני אחר, כי פעם טענתי, אז לא עשיתי זה, והלכתי מזה, ועזבתי אותך, ועזבתי אותך. אבל הילדים שלי יודעים, אמנם לא השקפתי אותם לישון כל לילה, אבל כשצריך אותי, אני תמיד ישנו, לטוב ולרע. סניגוריה קצת, בסדר. אבא ממוצע. אבא ממוצע. ואז הוא חבדניק שחזר בתשובה. זה 15 שנה. אז איך זה תופס אותך? איפה אתה ממוקם, עמדת, אמונה, כל זה, איך אתה... אני יכול להגיד לזכותו שאין ללכת לישון בלי ישמע ישראל, אין לקום בלי מודה אני לפניך. אתה אומר? מדהים. אין נטילת ידיים. די. כן. מדהים. אני מתווכח איתו, זה לא ויכוחים, זה בשיחות, אני אומר לו, תשמע, אני לא לבוש בחליפות משונות, כי אני קורא לזה תחפושות במרכאות, אבל אני מאמין בשם לא פחות ממך. אתה עושה אולי יותר מצוות, אבל אני מאמין בכל ליבי, מאוד. אוי ואבוי שאני שומע מישהו, לא מאמין, לא מאמין, זה לא עניינך, אבל... שמדבר זרה או לא בצדר. אני כאילו, אני מגן עליו. טוב מאוד, חשוב. בוא נדבר על המופע המשותף שאתה ויפעת ככה בונים. שהיא גרושתך והיא גם המנהלת שלך. היא גם זמרת בפני עצמה. בסוף נתחתן על הבמה שוב. נראה לי בורחת עכשיו. תראי, זה יותר יהיה מופע שאני, ליפעת יש סיפור חיים, גם מדהים וגם מצחיק בית אחר בפרדסיה של זוג תימנים מדהימים אבל אחר. הייתה לך דוגמה, פעם ראשונה שאמרתי לי, יפעת אני אוהב אותך, תודה רבה. אמרתי, את אומרת לי תודה? מה אני צריכה להגיד? לא היה, אין בבית, לא היה אני אוהב אותך או אני... זה לגדול בבית של להגיד אני אוהב אותך, זו חולשה.
וואו. כן. זה סיפורים מכאן עד... זה הולך להיות במופע? בטח. כל הסיפורים האלה הם סיפורים ש... כאילו אתם מביאים את החיים שלכם לתוך המופע, ויהיה גם שירים ויהיה גם מוזיקה. מקסים. זה יהיה מקסים, כן. אני ממש מצפה לזה. תראי, יש עבודה, יש לאסוף, תדע, אנחנו רוצים להתייעץ עם כל מיני כאלה שיחברו את הדברים כמו שצריך. אבל זה יצא, עוד איך. אז מה נאחל לך? בריאות. עשיתי שני חיסונים. ולהמשיך עד שיום אחד כבר לא. לא יהיה. מאחלת לך שתמשיך ליצור ולעשות שירים כאלה יפים. תודה רבה. יפים, יפים, אני אוהבת. ותודה שבאת. באמת תודה רבה שבאת. תודה שכם. יגיע. תודה רבה גם לכם שצפיתם בנו, שיהיה לכם לילה טוב.